ועכשיו אנחנו עוברים לדבר עם דוקטור מורית בארי, מנכלית בית חולים אלין, היחיד בארץ שמתמחה בשיקום ילדים ונוער. היי מורית. היי, אחר צהריים טובים. מה שלומך? אני רוצה להגיד שאני גם אביא אופטימיות, למרות שזה תחום אחר לגמרי. מצוין, כך אנחנו בוחרים. צח, האורך והמפיק של התוכנית, זה הקריטריון. הוא מביא אנשים אופטימיים, אז אם עברת את המסננת שלו, אז כנראה שאת אופטימית. נפלא. אז אמרנו שנדבר בעצם על איך מתמודדים ילדים בעלי מוגבלויות, בזמן שהם מפונים מהבתים שלהם, שבמקרה שלהם, הבית שלהם זה המקום שבו הם יכולים לתפקד ממש, לתפקד בצורה מיטבית עם המוגבלות שלהם. איך זה משפיע? אז בדיוק, שמתי את האצבע לנקודה הנכונה. מוגבלות היא לאו דווקא משהו מוגדר ואובייקטיבי. מוגבלות היא פער בין היכולות של האדם לבין מה שהסביבה מצפה מתוכו. רגע, רגע, תחזרי על זה עוד פעם. עוד פעם, זה הגדרה מצוינת. הפער? הפער בין היכולות של האדם למה הסביבה מצפה ממנו. וואו, נראה לי שכולנו באיזושהי נכון, נושאים איתנו. לגמרי. זמן הקורונה, כשכולנו היינו מוגבלים למרחק בין אנשים והיינו סגורים בבית, כולנו הפכנו להיות אנשים עם מוגבלות. כן, נכון. ואם את לוקחת אדם שלמשל הוא לקוי שמיעה, אם הוא נמצא בחדר עם עוד 30 אנשים שכולם שותפים לאותה לקות, והם מדברים ביניהם בשפת סימנים או מסתדרים ביניהם, אף אחד מהם לא מוגבל. מוגבלת נכון. זו אני שנכנסת לחדר ולא יודעת לתקשר איתם כי אני לא יודעת את השפה. יפה. אז ככה זה גם בעצם עם הרבה מאוד מצבים של ילדים, אני באה מעולם של רפואת ילדים ואני מתעסקת בילדים, אבל זה נכון באופן כללי, שכשאתה מתאים להם את הסביבה, אז המוגבלות מאוד מצטמצמת. זה לא כן. שהיא נעלמת, זה לא שהיא לא קיימת, אבל אדם שקשה לו ללכת ומסתייע בהליכון או בכיסא גלגלים ויש רמפה, אז הוא יכול לעלות, ואם אין רמפה, הוא לא עולה. ובתוך הבית זו באמת הסביבה שאפשר להתאים את העולם, את הסביבה, ליכולות של כל אדם ואדם. אני רק אגיד במאמר מוסגר שאנחנו לא מעוניינים לבודד ולעשות שבטים של מוגבלויות. ההפך, אני בטוחה ששתינו בדעה של להטמיע אותם בתוך החברה ולייצר להם הגבהה ולפתח אצלנו סובלנות אל המוגבלות. אני חושבת ששם השאיפה, ואנחנו גם רואים כשיש חברות מעורבות, איך כל אחד באמת מפתח סט נוסף של כישורים ויכולות ומסוגלות. אז לא זאת הכוונה, אבל עדיין... נכון, ככל שהאדם, הסביבה יותר מודגשת ויותר מאפשרת את השילוב שלו, ככה יותר קל לאדם שיש לו איזשהו קושי ספציפי כן. להסתדר. עכשיו, ילדים הם משתנים כל הזמן, והם צומחים נורא מהר, וגם היכולות שלהם משתנות כל הזמן. ולפעמים קשה להבטיח שהסביבה באופן כללי תהיה מותאמת באופן מושלם, והם צריכים קודם להתאמן בבית. זה בעצם התפקיד של ילד. ילד כל הזמן מתאמן על דברים עד שהוא נהיה אדם מבוגר מתפקד בחברה. זה התפקיד, זה העבודה של הילד, להתאמן. אז כשאנחנו נותנים לילד את המצב האידיאלי שבו הוא יכול להתאמן, אז הוא יוכל לגדול להיות אדם מתפקד בחברה. עכשיו אנחנו לוקחים מצב כזה שילד נקלע לסיטואציה שאין לו את השגרה שלו, אין לו את הבית שלו, אין לו את האביזרים שלו, אין את הסדר יום הרגיל שלו, ופתאום כל הקשיים שלו הם הרבה יותר בולטים והם הרבה יותר מנהלים את החיים. וכל המשפחה מוגבלת יותר, כי קשה לצאת איתו בבית, כי קשה לא להתרחץ לבד או לעלות למיטה לבד, ופתאום הדברים הופכים להיות הרבה יותר קשים. אז המקום שאנחנו יכולים לעזור, בית חולים אלין שהוא נמצא בירושלים, הוא בעצם בית החולים שמשרת את כל הארץ מבחינת שיקום ילדים. ויש לנו בין השאר גם מרכז פיתוח, ומרכז פיתוח גם יודע להמציא כל מיני אפליקציות והמצאות בינלאומיות, אבל גם יודע בסדנה להתאים לילד בדיוק את מה שהוא צריך פרטני שאין בשום מקום אחר למצוא. אז בעצם אנחנו עם תחילת המלחמה יצאנו, הבנו שיש צורך כזה בעתיד, ואמרנו כל המפונים במלונות ומגורים הרעים, אם יש לכם משהו שחסר לכם בבית, אנחנו נגיע אליכם ונמצא את הפתרון ונייצר אותו ונביא אותו אליכם כדי להפוך את הסביבה לטיפה יותר מותאמת. את יכולה לתת לי דוגמה? דוגמה ממקרה ספציפי? כן, לגמרי, אני אתן לך דוגמה של ילדון מתוק שהגיע ליד ירושלים, מפונים ממושב מהדרום, והילד הזה, בין שאר האתגרים שלו, הוא גם מאוד מאוד קטן ממדים, אבל הוא מאוד מאוד עצמאי.
בעובדה שהוא לא יכול היה לעלות לבד למיטה כי הייתה גבוהה מדי, לעלות לכיור ולרחוץ לבד את הפנים, להדליק את האור לבד, מאוד הקשתה עליו, הכנסה אותו למצב של עצבנות וחוסר יכולת. ובעצם הצוות שלנו הגיע למלון בקריית יערים, והתאים לו איזשהו סולם קטן, איזה מדרגות קטנות מותאמות שיכולות גם להתקפל ולעבור איתם ממקום למקום אם הם צריכים לעבור, והילד היה מרוצה מאוד. ומה שמאוד יותר יפה זה שתוך כדי שיחה הסתבר שלילד יש עוד כמה אתגרים שאנחנו בבית חולים יכולים לפתור, ואז הוא הגיע אלינו גם לטיפול, ואני שמחה להגיד שאנחנו ממש עושים שינוי גדול בחיים של כל המשפחה בזכות העובדה שבמקרה הם הגיעו אלינו בגלל המצב. יפה. אז זה למשל דוגמה אחת. דוגמה אחרת זה שאנחנו בעצם כל כך גמישים ויכולים לפתור בעיות מהר, יצאנו גם לעזור בתחומים שאנחנו בדרך כלל לא מטפלים בהם. אנחנו בדרך כלל לא מטפלים בחיילים, אבל אנחנו באנו חברנו לשיבה, למלבד, שזה ארגון בתוך שיבה שמטפל בפתרונות דומים למה שאנחנו עושים לילדים, אז הם מטפלים באנשים מבוגרים, ובגלל שהם היו כל כך מוצפים, אנחנו נתנו את העזרה שלנו למצוא כל מיני פתרונות לחיילים, למשל חיילים שאיבדו גפיים וצריכים למצוא פתרונות להפעיל דברים עוד לפני שיש להם פרוטזה קבועה, אז אנחנו יודעים לתת להם את האפשרות של להנגיש את העולם של איך מפעילים טלפון, איך עושים את מה שלנו ברור מאוד לעשות בשתי ידיים בריאות, כן. איך לעשות את זה עם כל מיני אביזרים. אני מקשיבה לך, ואני, את יודעת, בכל פעם כשאין מוגבלות, אז כשיוצאים בעצם מהבית ונמצאים במשהו שהוא הרבה יותר מצומצם לפרק זמן קצר, תמיד אני אומרת, יו, יש משהו נעים בקומפקטיות, בצמצום הזה, בהתמקדות בחוויות, ופחות בחפצים האלה שנמצאים, אבל זה באמת state of mind שיש לך בית לחזור אליו, יש תחושת ודאות, ויצאת לפרק זמן קצר, ואתה יודע מתי הוא נגמר. כאן המציאות היא שבאמת אנחנו יודעים מתי זה התחיל, אין כרגע צפי מתי זה עומד להסתיים ולאן הם הולכים לחזור, אז כל זה אפילו עוד יותר מקשה על המצב. עכשיו, את סיפרת לתפקיד שלכם כבית חולים אילן, אנחנו כחברה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לגלות יותר רגישות, לגייס את היצירתיות שלנו? אני אגיד לך, אני חושבת שאנחנו יכולים לעשות המון. אנחנו כחברה קודם כל צריכים להבין שאנשים נמצאים על הספקטרום של מוגבלות לאורך כל החיים שלנו, ולכולנו יש כל מיני מוגבלויות. כן. וברגע שאדם הוא קצת שונה, החברה מתייחסת אליו בחשדנות מאוד מאוד גדולה. כן. בוא נגיד שיש גם כמה מוגבלויות שהן לא נראות לעין. אז גם פה כדאי לפעמים לשאול ולא להניח הנחות שבן אדם מתנהג באופן מסוים בגלל שהוא, לא יודעת מה, אגואיסטי או לא רגיש לסביבה. אז פחות להניח הנחות. אני בכלל הייתי מציעה שכל אחד יצא מתוך הנחה שלכל אחד אחר יש איזושהי מוגבלות. בדיוק. ולשאול, נכון. פשוט לשאול ולהתעדן במה אני יכול לעזור לך. יפה. האם אתה זקוק לעזרה? את רוצה לדבר על זה, את לא רוצה לדבר על זה, וגם לכבד את האנשים שרוצים להיות עצמאים. אנחנו לא רוצים, כן, לכפות על אף אחד את, נכון, את העזרה ואת הצורך, כי בסופו של דבר שיקום זה היכולת להשתלב בחברה כשווה בין שווים, לא כזהה, לא כדומה, אלא כשווה בין שווים מבחינת היכולות, כן, והאפשרויות שאפשר לתת לאנשים. וכשאנחנו מגיעים למצב שבו החברה לא שופטת אדם לפי אם השרירים שלו רפואיים, או אם הלשון שלו בחוץ או בפנים, או אם הרגל שלו עקומה, אז אנחנו גם יודעים לסלוח לעצמנו כשאנחנו לא מאוד שלמים. מדויק. לא, מאוד מדויק. איך אמרת, ילדים מתאמנים? אני חושבת שגם מבוגרים יכולים להתאמן. והנה נתה דוגמה נכונה, איך פחות להיות שיפוטיים החוצה, ואז באופן אוטומטי או לא אוטומטי, באופן מתמשך, נהיה פחות בשיפוטיים כלפי עצמנו. אני רוצה לציין שאנחנו מציינים בארץ את, זה בעולם שמציינים את יום המוגבלויות? בעולם, כן. בעולם. היום, יום אנשים מוגבלויות, זה ביום ראשון, השלישי, כן, לשני. עוד יומיים, כן. אז מתיישב לנו נכון, למרות שזה שיח שתמיד צריך לנהל, וזה תמיד רלוונטי. תודה רבה. תודה.